אני הנני יוצר את המציאות של חיי בכל רגע ורגע, במודע או שלא במודע, במציאות או בדמיון. ומתוך ידיעה טוטלית זו, אני חי את החיים ובוחר ויוצר כל רגע לחיות בתשוקה לחיים, בשמחה, ביצירתיות, בידיעה של האחדות שקיימת בתוכי בכל דבר ודבר. הולך כאן בשביל לאיתי, ושוב מגיע אל המערה של יעקב. שמתי את השלט שעבורי הוא משמעותי. הכתוב נעצור לרגע. במערה זו חי יעקב שנים רבות. יעקב ביקש להתבודד מבני אדם ולהתקרב לבורא עולם. יעקב חי רוב הזמן בתעני דיבור, בשתיקה, וכיוון את חייו להתבוננות, תפילה, וקשר ישיר עם אלוהים. מוזמנים להיכנס, לשבת בשקט, לחוש, לחוות את נוכחותו הרוחנית ואת האפשרות לקשר ישיר עם אלוהים. בבקשה להשאיר כל דבר במקומו. אז בואו ניכנס למערה, שכמובן אני יצרתי אותה בדמיוני, בתוכי. מערה נקייה ומסודרת. עושה איזה טיול במערה, פה יש לו ספרים וכל מיני כלי עבודה שהוא אסף, וזה המזרון שינה שלו, על זה הוא ישן. ככה הוא שמר את הדברים. ופה זה מין פינת קדושה שאני לא יודע בדיוק מה זה, אבל יש משמעות לכל דבר. ופה יש פתק שאיתו הוא מסתובב רוב החיים, וכתוב בו תענית דיבור. זה התעודת זהות שלו, וזה הנר שהדלקתי. וככה, מתוך המקום הזה, אני יושב מול הרי ירושלים, עוצם את העיניים, נוכח, חש, חווה ומתבונן, איך אני הנני יוצר את כל המציאות של החיים שלי. אני הנני יעקב, ואני הנני ההרים, ואני הנני השמש והכוכבים. אני הנני מי שמקשיב עכשיו לוידאו הזה, ואני הנני מי שעושה דברים רעים מאוד באנושות. אני הנני מי שחי ומתבודד בהרים, ואני הנני מי שחי בתוך העיר הגדולה. אני הנני כל החלקים וכל מה שקיים. ומתוך הידיעה הזאת אני מכיל ואוהב ומודה ומוקיר לכל אשר קיים בהכרת תודה. וואו. הכרת תודה ושמחה, בהכלה ובאהבה. וחווה את הרגע המופלא הזה. משתף אותו. ונוכח